עם התפרצות נגיף הקורונה ועלייה אדירה בכמות המובטלים שפוטרו או נאלצו לצאת לחל"ת, יותר ויותר מחפשי עבודה מחפשים אחר משרה בטוחה אשר תאפשר להם להמשיך לעבוד מהבית, גם בתקופות של סגר וריחוק חברתי. איתנו נמצא סרגי בינקין, מנכ"ל פורטל הדרושים עבודה מהבית, המציע אתר דרושים ייחודי בו ניתן למצוא עבודה מהבית. שלום סרגי. היי, שלום. אין ספק שהקורונה הוכיחה שאפשר לעבוד מהבית גם אם מדובר בחברה גדולה. אבל מה צופן לנו העתיד? נכון. העבודה מהבית הייתה עוד קיימת עוד לפני המשבר הקורונה, והרבה מעסיקים גם היו מעבידים את העובדים שלהם מהבית. מה שעשה משבר הקורונה בעצם הועיץ את התהליך, וגרם לכך שעכשיו רוב המעסיקים מעסיקים את העובדים שלהם מהבית בגלל כל הסגר והמצב. ואני ראיתי פה הזדמנות של הרבה תנועה של מעסיקים והרבה תנועה של אנשים שמחפשים עבודה, ובניתי פורטל דרושים ייחודי, שבעצם לוקח את כל המשרות מהאינטרנט של עבודה מהבית ושם אותם במקום אחד. מעניין, אבל אתה חושב שיש מספיק משרות כאלו? בהחלט. כל יום ויום מעולות משרות בכל רחבי האינטרנט של עבודה מהבית, בין אם זה הייטק, בין אם זה קלדנות, בין אם זה משרות של מחירות וכו. ואני חושב שיש מספיק משרות לכולם, אם מישהו יודע לחפש ולמצוא. נהדר, אין ספק שעבודה מהבית היא דבר מאוד מבוקש בימים אלו. אז איך זה עובד בפועל? זה פשוט מאוד. נכנסים לאתר, רוכשים מנוי, ואחרי זה מקבלים גישה לאתר, נכנסים, רואים את כל המשרות. במקביל למשרות של עבודה מהבית, יש גם אלפי משרות רגילות. זאת אומרת, גם מי שמחפש עבודה רגילה יכול למצוא באתר. חוץ מזה שגם המנוי הוא מנוי חד פעמי, שמשלמים עליו וזה לכל החיים, לא כמו המתחרים שלי שלוקחים מנוי חודשי. ובנוסף, אני אישית נכנס ומסתכל שכל המשרות הן אמיתיות, אותנטיות ומכבדות, ובאמת הבן אדם מקבל תשלום כזה או אחר, בין אם זה פרילנסר או שכיר, תמורת העבודה שלו. זה יופי. וכששולחים קורות חיים זה מגיע ישירות למעסיק? כן, כל המשרות מגיעות ישירות למעסיק, כל פרטי הקשר שמועלים לאתר זה פרטים של המעסיק עצמו, בין אם זה המספר טלפון האישי שלו או העסקי או המייל העסקי שלו. אני מאמינה שזה מאוד חשוב, בייחוד ששולחים קורות חיים ולא יודעים אם הם הגיעו ליעד הנכון. כמובן, חייב. סרגי בינקין, מנכ"ל פורטל הדרושים עבודות מהבית, תודה רבה לך. תודה רבה לך.